מרכז הכרמל, אלחנן. מאיר, אני קורא בתורה קבוע עכשיו ברוממה, על אפכם ועל חמתכם. אבל כן, שמשון מדבר אליה לא יפה. כן. פעם אתה אמרת שרציתם תמיד להוציא נגדי צו מניעה שאני לא אבוא לבית הכנסת. לא, תבוא כל יום. מצידי, מה הביאו? 3-4 פעמים. אתה לא אמרת את זה? לא. אתה מחליף אותי. אולי אני מחליף אותך. יכול להיות שבגיל הגיל שלי אני כבר קצת מתבלבל. יכול להיות, כן. לא, אמרתי. כן. אז אמרתי לך, אם לא יהיה מקום, אני אעמוד ואני אתן לך נשב. כן. היום אם לא יהיה מקום, נגיד לשבת בראש השנה, אז אתה תיתן לי את המקום שלך? כן, כן. כן, אני מאוד מעריך את זה שאתה הולך עם מקל, אבל אתה תקום ותיתן לי מקום. תן לך מקום. כן, איזה יופי. כן, זה ממש... אני מכבד אותך. כן, צריכים להעריך את זה. כן. כי אני תמיד אמרתי שאני מקווה שאנשים לא יחזרו כולם בתשובה. אם חס וחלילה יחזרו אנשים בתשובה. תגיד לי, אבל אתה השארת איזה צוואה, אני אגיד לך חשוב לי צוואה שבה אתה מקום, אם חס וחלילה לא תהיה בעולם הזה, אתה תשאיר לי את המקום שלך, כי לא יהיה לי איפה לשבת. לא, מקום... אבל לא יהיה לי מקום לשבת אחרת, אם אתה תלך. אני אגיד לשמשון, אם יש משהו שייתן לך מקום. תשאיר את המקום. תודה רבה. תודה רבה, נימוק, תודה רבה.